שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום חמישי, ה-25 באוגוסט 2016. מה יש לנו היום? אז קודם כל, הצמידות בין מרס לשבתאי מתחילה להתפוגג, היום עדיין יום מתוח ולחוץ מהבחינה הזאת. הירח כבר בתאומים, במרובה לשמש, קונפליקטים בין החלק הזכרי והנקבי בתוכנו ובין זכרים ונקבות בחיים שלנו. מולות למרס ושבתאי טיפה מאוחר יותר בצהריים, זמן לא קל, כל היום הזה מצוי באספקטים קשים בשמיים, יום שאנחנו מאוד צריכים להיזהר ממריבות ומקונפליקטים עם דמויות סמכות בחיים שלנו, ובכלל מול אנשים אחרים אנחנו יכולים לאבד את הסבלנות מאוד מהר. הירח יעשה גם T-Square יחד עם נפטון, בכלל עושה אותנו עוד יותר פגיעים, יכולים להיעלב נורא בקלות, יכולים להיות יותר מדוכדכים ויותר דיכאוניים מהרגיל, לדעת שהיום הוא פשוט יום קשה מבחינה שמימית. ולקחת את הכל בעירבון מוגבל, ופשוט להמשיך לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות. איך המורה שלי לאומניות לחימה אומר, כמו חרב במים, תנו לנהר להיות הנהר, תהיו אתם החרב, ותנו לזרם הזה לעבור אתכם. חוץ מזה, יש גם חדשות טובות, אמרנו שאלה ימים קצת רגישים במערכות יחסים באופן כללי, דיברנו על זה אתמול. היום מי שבא לעזרתנו זה כוכב צדק, ונוס, כוכב מערכות היחסים, מתחיל להיצמד לצדק, ואנחנו נרגיש את זה יותר חזק בימים הקרובים, וזה בעצם יכול גם להכניס הרבה אור, הרבה שמחת חיים, הרבה שפע לתוך החיים שלנו, הן מבחינת מערכות יחסים. ג'ורג'יה, אני שומע אותך, אבל אני לא רואה אותך. איפה את? מתגרדת? אין כמו להיות חתול שמתגרד. אז זה יכול להכניס הרבה אופטימיות והרבה שמחת חיים והרבה ביטחון לתוך מערכת היחסים שלנו, מערכות היחסים שלנו, וגם שפע לתוך החיים, וגם שפע כספי. כלומר, אנחנו יכולים כולנו להביא כסף, להיות ברווחה כלכלית. הנה, אני ידעתי שאת פה. כן, אני כבר מסיים, אבל בטוחה שאת רוצה לבוא. טוב, נו, יאללה, ביי. נו, ביי. הקיצר, גם רווחה כלכלית זה עניין שככה יכול להגיע אלינו לתוך החיים. אנחנו יכולים להרוויח יותר, אנחנו יכולים לקבל יותר שפע בחיים, אבל אנחנו גם יכולים להוציא יותר. אנחנו גם יכולים לעלות במשקל. אז לשים לב למה שאנחנו אוכלים, לשים לב על מה אנחנו מוציאים. זהו, פחות או יותר להיום. המון תודה שהקשבתם, ואנחנו נשתמע בקרוב להתראות.